אוקיי, אז מה מצב אנשים? כאן עידו. ובעצם היום אני עושה סרטון חדש של מדריך. כן. וכאילו, היום אני רוצה להסביר לכם איך עושים דברים בסינמה 4D, ומה זאת אומרת הדברים האלה. אז כאילו, איך עושים בו טקסט, צורות וכל מיני כאלה, אבל כן. אז בואו נתחיל בזה שנפתח את הסינמה 4D. סליחה. נעשה לו מוגרף. ליד רנדר רשום מוגרף. לפני זה, סליחה, אל תעשו את זה. תלחצו על ההגדרות פה, איפה שרשום כאילו על החץ הזה, והגדרות. ופה יש לכם את כל הדברים האלה. אז פה, בראשון מקום 800 תרשמו 1280. ופה בזה תרשמו 720. תלכו לסייב. ותעשו פה PNG. אז עכשיו אתם יכולים לסגור את זה. ותעשו עוד פעם מוגרף ו-No text. אז הנה הטקסט שלנו, ואיך כותבים בו עכשיו? אתם עומדים עליו כמובן. ובמקום הטקסט הזה אתם יכולים להקליד. נגיד אני סתם ארשום אנדר טופ נגיד. אני רגע חוזר אליך. אוקיי, אז הנה הטקסט שהקלדנו. אז עכשיו, איך כאילו מעצבים אותו? אתם רואים שהוא נראה חרא בלי גופן ודברים. אז אתם הולכים אליו, ורשום לכם פה פונט. אתם לוחצים על זה. ופה כל הגופנים שמותקנים אצלכם. אני לא יודע זה אצלכם. אז נגיד לי יש את הגופן הזה, שזה נותן לי כזה טקסט. אז אם אתם רוצים לעשות גופנים, פשוט מה בעיה? תיכנסו לגוגל שלכם. אם אתם כאילו רוצים גופנים שזה יראה כמו שלי, אז תיכנסו לגוגל. אוקיי, ותרשמו פה פשוט פונט. נגיד השם של זה פרי, משהו כזה. אז אני ארשם פה פונט באנגלית. נגיד עוד פעם איך קוראים לזה? אוקיי. פרי, משהו כזה. אוקיי, הנה זה, נראה לי. אתם הולכים לזה, לאפשרות הזאת או לכל אפשרות אחרת. הנה הגופן הזה. ואם אתם תרצו פשוט להוריד אותו אז תעשו דאונלונד. אם זה יוריד, תפתחו את הזיפ הזה או את התיקייה. אני בווינרר, אז זה זיפ. ותיכנסו לזה, לדבר הזה, ותעשו פשוט אינסטול. יש לי את זה, אז אני אעשה לו כרגע no. אז אני לא חייב להתקין את זה. אז עוד פעם נפתח את הסינמה 4D. והנה הטקסט שלנו עכשיו. אוקיי, אז אתם בטח שואלים, איך אני כל הזמן מזיז את העולם? בעצם יש לכם פה את החץ הזה, את הארבע הקווים האלה, ואת העיגול, את החצים האלה. אז החץ הזה בעצם מגדיל ומקטין. אם תעמדו עליו בלחיצה ארוכה וכאילו תמשכו את העכבר, מגדיל ומקטין. פה אותו הדבר אם תמשכו את העכבר ותזיזו אותו לכל הצדדים. ופה זה רק ככה. אז איך עכשיו נעשה את הטקסט שלנו בתלת מימד? תלכו אליו ופה באפשרות הזאת תרשמו את התלת מימד. נגיד אני אעשה לו 150. תסתכלו איזה קול זה. אבל אני היום כאילו יעשה לו 800. אני יודע שאתם חושבים שאני מטורף כי זה עבה מדי, אבל זה יהיה יפה. אם תשימו את זה כאילו ככה, כאילו יראה יפה. אז עכשיו אתם עוד פעם הולכים ל-No Text והולכים לקייפס. בקייפס אתם עושים לו בסטארט את זה. ואתם רושמים פה 10 ו3. אותו הדבר גם פה 10, 3. אוקיי, אז ככה זה נראה. אז עכשיו איך אנחנו נצבע את הטקסט הזה? אתם בעצם עושים לו create new, כאילו על העיגול הזה, וזה מה שזה עשה לכם. אם תלחצו קליק פעמיים, זה גם אותו הדבר, אבל אני מעדיף יותר מפה.
או בקליק פעמיים. אז בקליק פעמיים ירשום לכם פה color, תלחצו על זה פעם אחת, ופה הצבעים שלכם, נגיד נעשה לו רק להיום צבע ירוק. אוקיי. עכשיו אתם בעצם תלכו לאפשרות הזאתי, תסמנו אותה ב-V, ותכתבו פה 20, לא, נעשה לו 50, זה כאילו השתקפות כזאתי. נלך לבאמפ, ופה זה טקסטורה אם אתם שואלים מה זה. אני נגיד, נשים את הטקסטורה הזאתי, אוקיי. נעשה לו פה 100, וגם פה 100. אוי, אופס, 0 ו-0, סליחה. זה הטקסטורה עכשיו בעצם. פה כאילו, אתם יכולים גם לעשות לפה, לראות את זה, אם אתם רוצים. אז עכשיו אתם בעצם גוררים את זה לטקסט, וככה זה ייראה לכם. תסתכלו איזה יפה זה נראה. אז כן, בעצם אתם רואים שהרינדור הזה לא כל כך מושקע כפי שאתם רואים. כאילו יש חלקים שחורים וכאלה. אז מה שתעשו זה עוד פעם תלכו להגדרות, תלכו לאפקט, ותעשו לו את האפקט הזה הראשון, פשוט אל תיגעו בו בכלום. עכשיו תלכו עוד פעם לאפקט, ותעשו את האפקט הזה, אוקיי? עכשיו תלכו לפה, ותעשו פה, במקום האפשרות הזאתי, low, וכאילו אם אתם במחשב גדול, אז פה בראשון אמור להופיע לכם low, ובשני low. אז אני בנייד, אז אני, כאילו, יש לי שניים כאלה משום מה. אז תסגרו את ההגדרות אם סיימתם, ואם תרנדרו, הכל יהיה שחור. אז איך נסדר את זה? אתם בעצם הולכים לפה, לרצפה, קליק ארוך, וזה יראה לכם את כל אלה. אז נעשה לו sky, נעשה לו עוד פעם create new, ונעשה לו sky לבן. אוקיי. אז נגרור את זה עכשיו לסקאי, ותראו איך זה ייראה. כפי שאתם רואים, זה נקרא כבר רנדור מושקע. אני באמת אומר לכם, תסתכלו איזה יפה זה. כאילו, זה מוסף את כל הדברים ואת כל האפקטים. אז אם אתם רואים שעכשיו החלקים שלכם פה באמצע שחורים, אתם הולכים למנורה ועושים לו פה. אז זה בעצם לייט. אם תלכו פה לסיבוב הזה, או מלמטה נראה לי, לא. תלכו פשוט פה לסיבוב הזה, ותוכלו לסובב אותו כדי לכוון את האור. נעשה לו ככה, ועכשיו תעשו בעצם עוד לייט, ונסובב אותו לצד הזה. ככה. נעשה לו רנדר, ובואו נראה איך זה נראה. אז אני אחזור לכם בסיום הרנדור כמובן. אוקיי, ככה זה נראה, באמת זה מושקע ויפה. אז עכשיו איך אנחנו כאילו נוסיף צורות לאמצע. אם אתם פה לוחצים על הריבוע קליק ארוך, כל הדברים האלה יופיעו. נגיד נעשה לו ריבוע כזה. הנה. עכשיו תלכו כאילו לאפשרות הזאתי, תלכו לריבוע, ופה אתם בעצם יכולים לשחק עם העובי שלו, עם האורך שלו ועם כל הדברים. נגיד אני אעשה לו ככה. ככה נגיד. נוריד אותו ללמטה, כאילו שהטקסט עליו. אפשר גם מפה להגדיל מהצהובים האלה, אם אתם רואים, הנקודות האלה. ומי שעדיין שואל למה אתה לא עושה ספיישל ל-50 סאבים, אני עדיין עובד על הספיישל הזה. אז אם יש לכם רעיונות רק מה אני אעשה בספיישל הזה, אז תרשמו בתגובות. אוקיי, אז הנה זה, ככה זה נראה, משהו כזה. נלך ל-No Text, והחצים האלה זה בעצם למעלה, על צדדים, וזה ככה. פשוט מרחיק. אז נלך לתחילת הזה, כאילו נעשה ככה. נלך על הקוב, שזה הקובייה, ונגדיל אותה עדיין, כאילו ככה. אז אני אעשה לו אותו צבע, נעשה לו קונטרול C וקונטרול V במקלדת, ואני אעשה לו עכשיו צבע כחול.
נגרור אותו לקובייה, וכן. אז בואו נראה עכשיו איך זה נראה. כפי שאתם רואים, זה מאוד יפה, אני כבר אומר לכם. הנה רואים. אז בקיצור, איך אנחנו שומרים את כל מה שעשינו? אתם הולכים עוד פעם להגדרות, לסטינגס, לרנדר סטינגס, סייב. עשינו מקודם PNG, אוקיי? אז תעשו לשלוש נקודות האלה, ותבחרו לזה שם. אני נגיד אבחר לזה טסט. נעשה את זה בתוך הדסקטופ, בתוך השולחן עבודה נגיד, וסייב. אז אתם יכולים לסגור את זה, נכוון את זה כאילו איך אנחנו רוצים שזה יהיה. אני אעשה את זה שנגיד שזה יהיה ככה, אוי לא רן, ותלחצו על האפשרות האמצעית. אז כפי שאתם רואים זה בעצם מתחיל לשמור לנו את כל מה שעשינו, ויש לכם בו מנורה, שזה כאילו סוג של עיגול כזה בצבע צהוב. אז מתי שהרנדור שלכם ייגמר, הוא אמור להיות בצבע ירוק. אז כפי שאתם רואים, הנה זה מרנדר, פה גם הזמן. אתם יכולים, אוי, גדלתי את זה יותר מדי. עם הגלגלת של העכבר לעשות, או שפשוט ללכת לפה ולהגדיל זום אאוט וזום אין, או פשוט קונטרול מינוס, קונטרול פלוס, אתם יודעים את זה כבר. אוקיי. אז אני אחזור לכם ברגע שהרנדור הזה ייגמר, כי זה באמת ייקח די הרבה זמן, אז כן. ואוקיי, הרנדור הסתיים כפי שאתם רואים, מנורה ירוקה. אז אפשר לסגור את זה, לעשות לו שמור כאילו, או כל הדברים. והנה התמונה שלנו, אז אתם בעצם יכולים לפתוח אותה, ותראו איזה מהממת היא יצאה. אז בעצם, כן חברים, עד לפה היה הסרטון. לייק, סאב, קומנט, ועד לפה אני הייתי עידו, אז אוטו!